היי, ברוכים הבאים למרכז הכשרות EMDR. איפה שאנחנו מלמדים EMDR מתחיל מהבסיס עד להכשרה הרבה יותר מעמיקה. בימים הקשים האלה אנחנו מנסים לשתף אתכם בקצת מהחוויות שלנו באיך לעבוד עם טראומה אקוטית. בעוד כמה רגעים אני אזמין לכאן את דוקטור טולי פלינט, שהוא אחד מהמדריכים שלנו, עם הרבה מאוד ניסיון בעבודה עם טראומה אקוטית. אני דוקטור דני קאן, המנהל של המרכז לעומקים להכשרות EMDR, ובהמשך אנחנו מקווים שאנחנו נשתף לכם בעוד סרטונים כאלה, ומקווה שזה יעזור לכם בעבודה, בקליניקות ובשטח איפה שאתם עובדים. אז טולי, אנחנו נמצאים כמובן עכשיו במצב לא קל פה בישראל, ורציתי קצת לדבר איתך על קצת מהחוויות שלך כשאתה הגעת למקומות בו יש אנשים שממש לאחרונה עברו דברים קשים. אז האם אתה יכול קצת לפתוח איתנו בחוויות שלך ומה קצת למדת מהימים הראשונים האלה? אני חושב שזה באמת יצא לנו במדינה הזאת לפגוש אנשים במצבים קשים. כמובן זה קורה לאנשים בכל מקום בעולם, תאונות דרכים, ברור. רעידות אדמה, דברים כאלה, אבל איכשהו אני חושב שבורחנו במרכאות בגלל הגודל של המדינה והזמינות שלנו למצבי חירום. אני חושב שאנחנו מגיעים Mhm. ממש הרבה פעמים ברגעים הראשונים. וקודם כל נכון, אני ככה מזכיר לעצמי ולך, שכשלמדנו פסיכולוגיה ולמדנו, אני עבודה סוציאלית, הייתה פסיכולוגיה, כן, הייתה איזו דעה כזאת רווחת שאמרו, טוב, ברגעים הראשונים תעזבו, תנו לבן אדם נכון. להתמודד לבד, תנו כן, ואז לימדו אותנו איך להיות מטפלים. כן, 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 ממש ומה אמרו לנו, ששנינו ראינו, שזה לא בדיוק הדבר הנכון להיות מטפלים בדקות הראשונות, נכון, בימים הראשונים. זה לא רק לא יעיל, זה אפילו לא נכון. כן, כן, זה היה לא נכון, זה אפילו עשה נזק. אני לא מאשים נכון, את האנשים שלימדו אותנו, כי הם האמינו שהם נכון, עושים טוב ושהם נכון. מצילים, וכאילו Mhm. באמת זה בא מהרעיון שרוב בני האדם מצליחים להתארגן על עצמם טוב אחרי טראומה, וזה עדיין נכון, זה לא השתנה, אנשים לא השתנו כל כך הרבה, אבל יש עדיין את המקום הזה שבו אה, מה שאנחנו ראינו עד עכשיו זה שלפגוש אנשים ברגעים הראשונים ואפילו רק להגיד להם, אני כאן איתך נכון. ואני לא אעזוב אותך עד שלא תרגיש יותר טוב, Mhm. או עד שאני לא אעשה את כל מה שאני יכול כדי שאתה תרגיש יותר טוב, נכון. או יותר מאורגן אפילו הייתי אומר, כן, זה שינוי משמעותי, ואם יורשה לי לומר משהו, זה בדיוק ההבדל בין ייאוש לתקווה. כי, כן. כי אנשים במצבים האלה הם גם חסרי אונים, Mhm. powerless, והם גם helpless. נכון, ואם אני בא ונמצא לידם ואומר, אני איתך, הם כבר לא helpless. אולי אנחנו helpless כולנו, אבל ביחד. כן, ואז, ואז הייאוש לא נמצא כי אתה לא לבד. כן. לא, ואני גם יודע שהתחושה הזאת של helpless, זה יכול להיות שאנחנו באמת helpless למה שקורה מבחוץ, אבל ללמוד שאולי אני לא כל כך helpless למה שקורה מבפנים. נכון. אפילו באמצעות נשימה, אפילו באמצעות זה נכון, שהמטפל הזה בא ואמר לי, בוא תחבק את עצמך, וכבר עשיתי משהו כן, בתוך חוסר האונים, או כן, הוא אומר לי, למדנו שאם אתה מחבק את עצמך ועושה איזה פעולה, זה עוזר למוח להתארגן, זה כבר כן, משהו. זה כבר נכון, נותן איזה משהו נכון, ככה, ואני חושב אנחנו מביאים תקווה. ברגעים האלה אנחנו מייצגים כן, את זה שיש תקווה שהדבר הזה שאני חווה כרגע, החוסר אוריינטציה, החוסר ארגון, התחושה שאין אף אחד,
בשבילי ואף אחד לא דואג, ושאף אחד לא יבין אותי. כן, אנחנו מייצגים את התקווה שאולי יש מישהו שכן, אולי יש מישהו שיצליח להיות כאן, אולי יש מישהו שכן יהיה איתי. נכון. זה ככה נדמה לי הרגעים הראשונים. אם זכור לי נכון, זה היה מולי להד שאמר משפט, שמעתי את זה לפני כמה, 20 שנה או פלוס, שהוא אמר, בשלבים הראשונים צריכים מרק עוף. כן, אני מכיר את זה בכל מיני, בשלבים הראשונים צריכים חיבוק. אבל נכון, אנחנו לא נכון. נתנפל על בן אדם אחרי טראומה בחיבוק, אבל אנחנו... נכון, עם אישור, זה בדיוק הדבר, זה המגע של עוד בן אדם שאולי קצת יותר יציב ממך, ויכול כאילו לתרום מהקצת יותר יציבות הזאת. אתה יודע, זה קצת מזכיר לי את זה. יש תיאוריה שהיא מאוד מאוד מקובלת בארצות הברית, ואיכשהו היא לא חדרה לארץ, אולי בגלל שאנחנו בתחילת ימי הפסיכולוגיה בארץ, זה היה הרבה יותר, איך נקרא, פסיכואנליטי. Mhm. ככה, כן. ההגמוניה בארץ הייתה יותר אנליטית דינמית. יש בחור בשם הובפול, בחור כנראה כבר בן 90 היום, Hmm. ש... שמדבר על, ה... על כן, העניין של משאבים. הוא אומר, יש תיאוריה שאומרת COR, Conservation of Resources Theory, הוא אומר, כל הבלגן הזה של טראומה, זה כשאין לבן אדם מספיק משאבים להתמודד עם מה שקרה לו. כרגע. כן. Mhm. ובעצם אנחנו צריכים להחזיר לו את המשאבים, וזה מה שיקרה. ובאמת אני חושב שהמקום הזה של אין לי יכולת להתמודד עם הדבר שהגיע אליי עכשיו, ואז Mhm. אני כמטפל מגיע, ונוצר מצב, או אתה כמטפל, או כל מטפל שמגיע, נוצר מצב שאני משאיל לו את המשאבים שלי. נכון, נכון, אני נותן לו איזה, אני כאן. כן. אז אתה רוצה קצת לשתף את כל מי שיקשיב לכל מה שאנחנו מדברים עכשיו, כמה רעיונות, איך אתה באמת משאיל את המשאבים שלך? איך אני כמטפל משאיר את המשאבים כן. שלי, אני חושב, אולי לא כמטפל, כבן אדם, אולי כבן זה אדם. אחד מהדברים שאנחנו אמרנו, שזה לא בדיוק טיפול, אבל בואו נשכח מזה, אנחנו לא עכשיו מתעסקים בטיפול. זה נכון, אתה יודע, אם אני אצטט רגע את מירתה, שאמרה לנו שזה לא טיפול, זאת התערבות בזמן משבר, זה נכון, אינטרוונשן, ואת אודי שאמר לנו, לא פותחים מה שאני לא יכול לסגור. נכון, ולכן אודי אורן, מירתה תניר, זאת אומרת, במובן הזה, שני כן, מטפלים בשיטת EMDR, שהם עושים עבודה מקסימה, אז בשלב הזה אנחנו בכלל באמת אולי עוקבים אחרי מה שאמרו לנו כשהיינו צעירים, אל תטפלו, אל תבואו לטפל. נכון, אנחנו לא מטפלים, אבל אנחנו נכון, כן נמצאים ביחד עם המטופל, או כן, עם הקורבן של הטראומה, או עם אני מתרגם מאנגלית, טראומה ויקטים, הנפגע טראומה, כן, ובעצם אני חושב שהשלב הזה זה שלב שבו המטפל או העוזר הוא הרבה יותר אוטוריטטיבי מאשר בדרך כלל בטיפול. הוא הרבה יותר, כן, אני כאן, סמוך עליי, ואני כאן כדי לעזור לך, כי אפשר, כי אני יכול להיות איתך ולעזור לך בדבר הזה. זאת אומרת, זה ה, המחשבה הזאת, שככה צריכה ללוות אותנו בשלב הזה של ההתערבות הראשונה. כי כן, הרבה פעמים נמצא אנשים מאוד לא מאורגנים, מאוד כן, לא יודעים איפה הם, לא מכירים, כן, לא מבינים מה קרה. יכול להיות שאני שהגעתי מבחוץ, יודע, יש לי תמונה פחות פרטית על מה קרה, איפה היה הדבר וזה, אבל אני יודע מה קרה, אני יודע לתת שם כן, למה שקרה. כן. לא, אבל אנחנו יודעים שבעולם ה-EMDR הרחב, יש לנו אפשרויות באמת להיכנס לתוך מצבים ממש מדקות אחרי, שעות אחרי, ימים אחרי, ובוודאי ה-EMDR נוצר כשזה כבר יש פוסט טראומה, ואנחנו יודעים שיש יותר ויותר evidence, יש יותר ויותר הוכחות שההתערבויות האלה הראשונות
נכון. יכולות למנוע את הפיתוח של ה-PTSD. אז או בעבר אמרו לנו, לפחות, אתה אל יודע, תיגע. אני רוצה שנהיה יותר צנועים, אולי יהיה PTSD, אבל ברמה יותר נמוכה. כן, נכון. הפלשבקים הם לא יהיו נוראיים, יהיו, כן. כאילו למנוע, אתה יודע, אני לא, רוצה זה שזה יכול לעזור ולא רק לתת לזמן לעשות את שלו, כי זו הייתה הטענה נכון, עד כה. ופה, לפחות פה בארץ, אנחנו מתחילים באמת להוכיח שזה לא לגמרי נכון, שאפשר באמת להשפיע לטובה מיד, כן, ולחכות אולי זה קצת טעות. נכון, נכון. אני חושב שיש כבר מספיק מחקרים על זה, אני לא יודע עכשיו, אולי כשנפרסם את זה נשלח גם, ניתן גם references, נכון, ומחקרים על זה שה-early intervention כן, מפחית את הכמות בהמשך. נכון, וגם, אתה יודע מה? גם אם הוא לא מפחית, ברמה האנושית, למה להשאיר את הנפגע של הטראומה לבד? נכון. ברמה האנושית, למה להגיד לו, לך הביתה, תסתדר לבד, ואם הוא חי לבד בבית, ואם כמו שעכשיו, אבל אני חולק איתך קצת, כי היו התערבויות למיניהם שעשו מחקרים והראו שההתערבויות שהם עשו דווקא הגבירו את הסיכוי שמישהו יפתח לכן אני אומר, זה לא התערבות PTSD. טיפולית. אם עושים משהו שהוא לא נכון והוא עושה יותר נזק מאשר טוב, זה באמת צריכים קצת להיזהר מזה. כן, אז כן, למרות שאנשים יכולים להגיד אחרי ההתערבויות האלה, וואי, תודה, זה כל כך עזר. נכון, אבל אם נכון. ההתערבות היא טועה והיא לא בכיוון שבאמת יש לנו קצת הוכחה שבאמת חבל להתערב בצורה לא טובה. מה שאתה אומר זה מה שאנחנו אומרים כל הזמן, אם אתה לא יודע לעבוד עם אוכלוסייה מסוימת, Mhm. אל תעבוד איתה. נכון, נכון, וגם מה שמאוד חשוב, אני חושב, לשנינו ולכל הקהילה, evidence based. לא כן, בהכרח אנחנו יודעים מה עוזר כאן, יש שם כל מיני כן, השערות, אבל אנחנו יודעים שזה עוזר, שהדבר הזה כן, של להיות עם הבן אדם ולהפעיל אותו, זה משה כן, פרחי במודל מעשה שלו, וזה כן, אה, כל ההתערבויות המיידיות, זה גרי, דוקטור גרי קווין עם ה-ISP, נכון, עצם זה שאתה עם הבן אדם ואתה מפעיל אותו ולא פותר, אני חושב שההתערבויות הלא טובות היו אלה שפתחו משהו בלי לסגור. כשאנחנו אומרים לפתוח משהו בלי לסגור זה בוא תספר לי מה קרה. למה? למה שהמטופל עכשיו או שהמפגע הטראומה הוא עוד לא מטופל אפילו, יספר לי מה קרה? בוא קודם כל נתארגן, תספר לי מה קרה נכון, אחר כך כשיש לך מספיק משאבים. נכון, אתה יכול להיות בתוך מה שאנחנו קוראים ה-window of tolerance, בתוך החלון כן, של הסיבולת, בדיוק, בדיוק. אז שלא, אפשר גם להגיד, במיוחד בנקודה הזאת של ה-window of tolerance, שכשאנחנו רואים מישהו שהוא לא נמצא ב-window of tolerance, עיקר ההתערבות זה לעזור לו קצת יותר להיות בתוך החלון. ממש, ממש, ויכול להיות שזה כל מה שנעשה. ו- נכון, ובעצם, אתה יודע, גם בצבא, הייתי מספיק זמן בצבא, בצבא עושים משהו חכם, אומרים, קודם כל, תן לו משאבים. תן לו כן, מדים נקיים, תן לו משהו לשתות ולאכול, אם הוא מאוד מאוד עייף, תן לו לנוח קצת, כן. אל תעבוד איתו אני גם כשהוא... יכול להגיד כשבן אדם מספיק איתנו שאפשר לדבר איתו, אז אפשר להזכיר לו, רגע, כשאתה היית במצבים קשים בעבר, מה עזר לך להיות נכון. קצת יותר יציב? כי אנחנו לא חייבים להמציא מחדש את הגלגל בשביל בן אדם שכבר יש לו משהו בפנים. אז לסמוך קצת על הבן אדם שיושב מולנו. אתה יודע, זה מזכיר לי קצת את מה שקרן מינץ הציעה לנו לשאול מטופלים בסנדוויץ', הרי היא אומרת, מודל הסנדוויץ', אה, מהמם. משאב, עבודה קצת על איזה כן, זיכרון שצריך טיפול, ואז משאב, ואז היא שואלת משהו בסגנון, היא מציעה לנו לשאול משהו בסגנון, איזה סיפור בחיים שלך מלמד אותנו שאתה יכול להתגבר על קשיים? זו אה, שאלת קסם, ממש שאלה קסם. מקסימה, כי רגע, כן, בעצם התגברתי על קשיים, אפילו אם אני ילד בן 10, התגברתי כבר על הקשיים, כן, העליבו אותי, עשו לי, יש כבר, יש לך מנגנון נכון, שהתגבר על קשיים, כי אם אין לך מנגנון שהתגבר על קשיים, אז לא היית מגיע לגיל הזה, כן. לא היית מצליח להגיע אז אלינו. טולי, יותר מוקדם היום אנחנו דיברנו על משהו שאתה עשית כשהיית באילת.
מהמם. והייתי רוצה שתשתף אותנו קצת על מה שקרה עם כאילו הסימון דרך נכון, שאפשר לצאת בלי לטפל. נכון, נכון. אמ, וזה היה כאילו לקחת וריאציה על דברים שאנחנו כבר עושים, אבל זה ממש נהניתי לשמוע מה שעשית, ואני חושב שהקהל מאוד ישמח לשמוע מה עשית. אז בעצם אני קורא לזה עכשיו מודל השמינייה, וזה בא דווקא מהסומטיק אקספיריינסינג, מהמם, תנועת שמונה הזו, מהמם, שאם לצטט את ג'ינה רוס, היא אומרת, דמיינו רכבת שהיא לוקחת זמן והיא נמצאת במשאבים, ואז היא נוסעת לאזור הפחות ממושאב לרגע, היא נמצאת שם שנייה אחת קטנה, והיא חוזרת למשאבים. כן, ואז מה שקורה, קורה התהליך הכימי של טייטריישן, של מהמם, טייטריישן זה כששני חומרים שאם אתה מפגיש אותם ככה מהר מדי הם מתפוצצים. אבל אם נכון, אתה נותן קצת טיפה מפה, טיפה, קצת מפה, טיפה טיפה, יוצא חומר שלישי שהוא כבר לא מסוכן. אז מה שעשינו, ביקשנו מהמשתתפים, ועשינו את זה, זה היה באילת, לימדתי יותר מטפלים, אבל עשיתי את זה כבר מאז בשלוש קבוצות, ועם שתי משפחות, כן, אתמול והיום ושלשום. ביקשתי מהמשתתפים לצייר resource, לצייר משאב, ואת המשאב שמים עם הפנים כלפי מעלה, וכל הקבוצה עומדת ורואה את כל המשאבים של כולם. בכלל זה עיקרון שאילן שפירו לימד אותנו. לתוך מהמם, הקבוצה מכניסים משאבים, מחוץ לקבוצה כל אחד עובד באופן אישי על משהו, ואז מציירים רגע קטן שמבקש תיקון, ואת זה שמים במרחק כן, עם הפנים כלפי מטה. כדי שלא כל הקבוצה תיחשף לכל הרגעים הקשים שיש לכולם. חלק מהילדים, דווקא כשעבדתי איתם, מקבצ'צ'ים את הנייר, הופכים אותו למין גוש כזה, בסדר, לא רוצה לראות אותו, ואז עומדים מסביב ל, למשאבים, לערימת המשאבים הזאת, לגיגית הזאת של המשאבים, שיש, אם זה 8 אנשים, אז יש 8 ציורים יפים וחמודים, עם מילים ועם הכל, דרך אגב, איזה שינוי מהמודל שכבר התחיל להתפתח, ביקשתי מהם לכתוב את הסאדס, כמה, כמה זה מטריד אותם, ה-subjective units of distress, כמה מטריד אותם שם, ואז באמת אחרי שכבר כולם ממושבים, אחרי שכבר עשינו תרגיל יסודות, אחרי שאלף אימא, אחרי שכבר כולם באמת מבוסתים, עמדו מסביב לפייל הזה של המשאבים, עשו טאפינג איטי, חיבוק מהמם, פרפר. אני רוצה להציע, דרך אגב, תמיד אנשים מסתבכים איך לעשות את הפרפר, אני אומר להם, שימו יד על הלב, שימו יד שנייה עליה, תחליקו את הידיים ככה שהגודלים ייפגשו, מה יצא? פרפר. ואז עושים את הטאפינג האיטי מסביב למשאבים, הרבה זמן, חצי דקה, דקה, ואז אני שואל אותם, מוכנים? אנחנו הולכים לבקר רגע בזיכרונות הפחות רצויים, ובצורה של 8 הולכים לשם, ועושים טאפינג מהיר, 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 אולי אפילו מהמם, רוקעים ברגליים, מהמם, וחוזרים חזרה אחרי 5 שניות למשאבים לעוד חצי דקה או דקה. ועושים כן, את זה כמה פעמים, ואחרי כל פעמיים רושמים את הסאדס. וזה מדהים איך הסאדס של כולם יורד, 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 מרגישים נשימה, גם מפנים לגוף, מה אתה מרגיש כאן כשאתה נמצא מהמם. מסביב לערימת משאבים הזו. שוב, זה לא טיפול, לא אני טיפול. גם לא יודע, אפילו לא נגענו בזה, בכוונה הוא כלפי מטה. זה כלפי מטה, אני אפילו לא יודע על מה הוא עובד ומה אנחנו עובדים על היכולת לעבוד על. אנחנו עובדים על היכולת להגיע, להיכנס ולצאת. כן. לעשות ביקור ולצאת, זה המקום. שברמה מסוימת, מה שאנחנו יודעים מה-EMDR, ברמה מסוימת זה אחד מהעקרונות של הטיפול כשנגיע לזה. ונכון, היכולת לגעת בזה בלי לטבוע, זה כי אתה בסיס של בתוך ה-window of העבודה. tolerance, בדיוק. כי אתה בתוך בריכה של המשאבים שלך, בדיוק. אתה בתוך החלון סיבולת. נכון. אני יודע להגיד שהתגובות היו מקסימות, כי אנשים אמרו, פתאום אני יכול לנשום. נכון. מישהי אמרה, איזה כיף זה לדעת שאפשר להתרחק מהזיכרון הזה. וכמה אנשים אמרו, איזה כיף זה לדעת שאני יכול לחזור למשאבים.
וזה ממש פיזית לחזור למשאבים. היום עשיתי את זה עם קבוצה בחוץ, מהמם, במרחק של 30 מטר בין זה לזה, על מהמם. העץ תלינו את התמונות של אהה, הדברים היפים, מדהים. ופח אשפה, שמנו פח אשפה באיפה שהזיכרונות הלא טובים, הזיכרון הלא טוב, וממש לקח לנו זמן, הזענו בסוף, כן, בסוף הדבר הזה, ומה שיפה גם, ברגע שאני יכול כמטפל, אני יוצא החוצה, וזאת הייתה משפחה. אז כן, נתתי לאבא להוביל את התהליך, נכון. ואחר כך לאימא להוביל את התהליך. זו משפחה וואלה, שיצאה במזל, הם משפחה שהם כן, כולם בריאים יצ... ושלמים בגוף, כן, אחרי הזוועות שהם עברו, אני אחסוך לנו את הזוועות, אבל הם יכלו לעשות את זה. עכשיו, זה כן עובד גם עם משפחה שהיא נפגעת, כי אנחנו עובדים על רסיס של זיכרון, כן, כשעוד מסר אחד נורא חשוב, אני חושב שצריך להגיד, ואז נסיים, כי אני עולה תכף לזום אחר, וגם אתה, כן, אה, שבעצם המסר החשוב שאנחנו יכולים לתת למטופלים זה אנחנו לא נרפא ונתקן את העולם. ממש, אנחנו עכשיו עובדים על רסיס של זיכרון כדי שבעתיד יהיה לכם כוח להתמודד עם עוד דברים. אתם בעצם, נכון, זה הדרך לגייס אותם, נכון, יפה, יפה. אז ובעתיד תולי, יהיה קודם לכם כל, כוח להתמודד. אז אני רוצה להודות לך שתמיד כשאני מבקש ממך אתה מפנה זמן שאנחנו יכולים לשבת ביחד. אני רוצה להודות לך שאתה מבקש ממני ואתה מפנה לי זמן. גם, אוקיי, לכל הכיוונים. אבל אני חושב זה יהיה שווה מאוד שאנחנו נמשיך את השיחה הזאת. אמ, אז ממש בקרוב אנחנו נמשיך ואנחנו נשתף אנשים שהם יכולים לשבת איתנו ולשמוע. ואז בגלל שאנחנו שמים את זה ביוטיוב, אז אני מבקש מאנשים שלמטה, תכתבו דברים, נושאים שהייתם רוצים שאנחנו ננסה להתייחס. נכון. אמ, אז ו- ואם יש חוויות שרוצים לשתף למטה, אנחנו גם נשמח לשמוע. אמ, וגם שתלחצו על הסאבסקרייב, וככה כשאנחנו שמים משהו חדש, אתם תדעו שיש אמ, כן. עוד וידאוים שאנחנו משתפים אתכם. אז טולי, אני מברך אותך ואת כולנו בבשורות טובות יותר, ושאיכשהו הדברים האלה יסתיימו יותר מהר מאשר פחות. נכון. אמ, טוב, הייתה הפסקה נעימה מהפריצה הזאת של הטיפולים וההדרכות. וכן, תודה, דני. אוקיי. ביי.